אני תמיד רציתי לעשות טיולי תרמילאים כשהילדים שלי עשו את זה, אבל אז לא יכולתי להשתחרר מעבודה כי הייתי עסוק. עכשיו יש לי זמן להגשים את החלומות שלי. הייתי מנכ"ל בחברת הייטק 20 שנה, נסעתי בסביבות, הייתי אומר, 18 עד 20 פעם בשנה לחו"ל. ולבד, בנסיעות עסקיות. כלומר, אני לא מפחד להסתובב בעולם במקומות שלא הייתי, בלי מישהו שיגיד לי מה לעשות. אני יודע להתמצא בעולם. יש לי עשרות מועמדים שפונים אליי ואומרים, אני רוצה לנסוע איתך, ואני לא רוצה. אני לא מתלהב מזה. ולא בגלל שאני לא חברותי, אלא אני לא רוצה עומס על הגב שלי. יום אחד בא אליי הבן שלי, ואמר לי, תשמע, צביקה, שזה המחותן שלי, רוצה לנסוע, יש לו רעיון לטיול שהוא רוצה לנסוע איתך. ודיברתי איתו. הוא אומר לי, אני חולם לעשות את דרך המשי. אמרתי, וואלה, איזה רעיון גאוני, גם אני רוצה. וככה זה התחיל. זה טיול מאוד מסובך ומאוד מורכב, ואני אפילו כשיצאתי לא ידעתי כמה שזה מסובך. החלטנו, אנחנו לא רוצים להיות בערים, אין לנו שום עניין בעיר. לא רוצה. לא רוצים בתי מלון 5 כוכבים, אנחנו רוצים טבע ונוף ואנשים, ועשינו את זה לכל האורך אגב. לקחנו סינים למסעדה וישבנו ודיברנו איתם איך החיים בסין. כשאנחנו אומרים ישראל, אומרים לי, אתם עשירים, אתם ממציאים את כל הדברים החדשים. רחב ליבי, אהבתי. כמה זמן היה הטיול? חודש בקירוב. בסין? חודש. לא, זה היה סין, קירגיסטן ואוזבקיסטן. אני השקעתי יותר מדויק בתכנון של הטיול מאות שעות. אני אוכל להראות לך מפות מתוכננות, איפה להיות, איפה יש רכבת או אוטובוס, מאיזה תחנה לקחת אותו, באיזה שעות. שום דבר מזה לא עבד. כלום. למרות זאת, הגענו לכל המקומות שהתכווננו. וזאת הייתה החוויה. אנחנו נמצאים באוטובוס מרמת טיבט בדרך ללנזו. מגיעים ב1:30 לתחנה, לוקחים מונית. נוסעים חצי שעה. רק רגע, איך אתם פונים לנהג? לנהג אנחנו פונים באמצעות פלא עולמי שנקרא Google Translate. זו תוכנה שאני מדבר אליה לטלפון והיא מתרגמת את זה לסינית. בקול? כן, כן. אפשר גם בכתב וגם בדיבור. זה דבר שבלעדיו לא היינו עושים את הטיול. חצי שעה הוא מביא אותנו לתחנת רכבת מפוארת, אנחנו נכנסים פנימה, אולם כרטיסים ענק, קניית כרטיסים ענק, עומדים בו, יש 15 תורים, בכל תור עומדים 20-30 איש. אני מוציא את הגוגל טרנסלייט, ותופס בחור צעיר, ומנסה. הוא עונה לי באמצעות גוגל טרנסלייט, זה לא שאנחנו מדברים אמיתי. הוא אומר לי, אתם נמצאים בתחנת הרכבת הלא נכונה. ואז הוא אומר לנו, עכשיו אני אעלה אתכם על אוטובוס, התחנה האחרונה שלכם זה הרכבת שלכם. אוקיי, עולים על האוטובוס, ואני מתקשר למלון, כי מראש השגתי את פרטי הקשר שלהם בוויצ'אט, וידעתי ששם יש מישהי שמדברת אנגלית. עומדת לידינו בחורה צעירה, עונה אלינו הבחורה הצעירה הזאת ואומרת, אתם רוצים לנסוע לז'נגי? באמצעות גוגל טרנסלייט. באמצעות תוכנה, לא בדיבור. אצלהם יש תוכנה סינית, סליחה. אני אומר לה, כן. היא אומרת לי, אז שתדע לך, אתה על האוטובוס, על הקו האוטובוס הנכון, רק בכיוון ההפוך. אני תופס את הראש בידיים, אני אומר, טוב, מה עושים? חמודה. היא אומרת לי, אתם יודעים מה? אני רואה שאתם לא מבינים פה כלום. אני ארד איתכם, אני אעלה אתכם על האוטובוס הנכון. אמרתי, אפשר מונית? אמרת לי, כן, אני אסדר לכם מונית. אנשים ממש טובים. אנשים טובים. וזו דוגמה אחת מתוך הרבה. מנסים לעצור מונית, אין מוניות, זה רש האור. עכשיו, בסין, לא רק המוניות הרשמיות הן מוניות. גם אנשים פרטיים לוקחים בכסף. אין להם בעיה.
יוצרת טנדר כזה, עם סחורות, מלא כל מיני דברים, היא מדברת איתו, היא אומרת, תעלו פה, תשלמו לו 20 יואן או משהו, דומה איזשהו סכום מצחיק, הוא יביא אתכם לרכבת. ואכן כך היה. כל אתרי התיירות, אין שם כלום באנגלית. כשדיברנו עם מישהו, הוא אומר, תשמע, אנחנו מקבלים פה 100 מיליון סינים בשנה, אז תביא לנו 10 מיליון אירופאים, זה לא מעניין אותנו. אני מבין אותו. יש עוד נקודה שאני מאוד הסתבכתי איתה. אני בבעיה עם אוכל. אני לא אוכל לא דגים ולא אורז. השבועיים הראשונים הייתי רעב. מה זה רעב? אין לחם, אין לחם, אין בצק. ואז הגענו לאזור המוסלמי. זה היה בוקר אחרי רכבת לילה, וראינו בקיוסק שמה שיש פיתות. התנפלנו על זה, ישבנו על המדרגות כמו שני קבצנים, ואכלנו פיתות בתיאבון מדהים. למשל, היינו בשינגיאנג, שזה פרובינציה מוסלמית, סינית. נדמה לי של מעל 100 מיליון איש, משהו כזה, אל תתפסו אותי. כבר. וראיתי שם את רמת הביטחון וכמויות המשטרה, זה נורא, זה מדינת משטרה, קלאסית. היינו צריכים לעבור מסין לקירגיסטן. לקירגיסטן צריך ויזה. אין דרך בארץ להשיג את זה. מצאתי משרד נסיעות בקירגיסטן, שסיכמתי איתם שהם יוציאו לנו ויזה, כמובן שום דבר לא חינם, ואנחנו נעבור את הגבול, ובצד השני הם יחכו לנו עם הויזה. בדרך מקשגר, שזה עיר הגבול, לגבול, עוברים משהו כמו 10 תחנות ביקורת. אנחנו מגיעים לתחנה האחרונה, בניין מפואר, נדמה לי שיש לי את התמונה שלו, יפה יפה, אני אומר לגברת שמה. הויזה מחכה לנו בצד השני. היא אומרת לי, אתה לא יכול לנסוע מפה. אתה לא יכול לעבור מפה הלאה. אני מבקש לדבר עם הבוס. בא הבוס, אומר, אתם לא יכולים לעבור. הוא אומר, עכשיו, זה לא בדיבורים. אני עושה לו ככה. מה זה? יותר בכיר. תביא מישהו. הוא מביא עוד מישהו. אותו מישהו גאון. אומר, יש לי הצעה בשבילך. אחד מכם יישאר פה. אחד מכם ייסע לגבול, ייקח את הויזות, יחזור לפה, יראה לנו את הויזות ותיסעו שניכם. בנרובה. כמה קילומטר זה הגבול? 148 קילומטר. כלומר, אתה אומר לי, אתה תיסע 500 קילומטר, הלוך וחזור ככה, בשביל להראות לכם את הויזה. בקיצור, אני עושה לו עוד גם. הוא מביא עוד אחד. עברנו משהו כמו 7-8 פקידים ברמות שונות. בסוף מופיע גנרל עם המון פלאפלים. הוא מקבל החלטה. הוא אומר לנהג, היה לנו נהג, כמו שאמרנו. הוא אומר לנהג, אתה תיקח את הדרכונים. אתה תיקח אותם לגבול, ואתה תוודא שהם עוברים. זהו. הנה לך עוד חוויה.